אז בואו נספר קצת על בנימין, כי באמת פה ימין. לי, לי. כן. מי שרוצה לבלה לשבת, לעמוד, מה שקורה. מה זה? למטה, כרגע עדיין בית חנינה ושועפט. השכונות הצמודות, זה שועפט בית חנינה, זה כזה איפשהו הגבול ביניהם. אולי הכביש זה הגבול ביניהם. מצד שמאל זה שועפט, ימין זה בית חנינה. יש פה את כביש 443 שעובר, ושם באופן. איך הוא נעתן להזור? זה באמצע כאן. בית חנינה. ואמרה שזה רחוק באופן. כן, לא אופרה, היא אמרה. לא, מה זה? בדיוק כאן. לא, זה רבי יעקב. כי לא, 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 ככה. אפשר לשבת, באמת לא הכי נוח, אבל אנחנו...